לפעמים אדם מתפלל, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, תופס יוזמה ואפילו מוסיף תפילות מעבר לתפילות המקובלות בסידור, מעבר לשלוש תפילות ביום. מסיים את ספר התהילים, חוזר ומתחנן, חוזר ומבקש, ונראה שלכאורה תפילתו לא נענית. הוא מתחיל כבר להתייאש, אבל שימו לב טוב. משה רבנו התפלל 515 תפילות בכדי לזכות להיכנס לארץ ישראל. פעם אחר פעם. 100, 200, 300, 400, 500, 515. רק לאחר 515 תפילות אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך. התפילה ה-516 שלך אמורה להתקבל. כי כאן בשמיים נגזר שעל הדרישה הזו, על הבקשה הזו, יש צורך ב-516 תפילות. לכמה תפילות זקוקה הישועה שלך? אתה לא יודע, אני לא יודע, בעצם אף אחד מאיתנו לא יודע. מיום שניטלה הנבואה מן הנביאים, ניתנה לשוטים ולתינוקות. מי שאומר לך שיש לו נבואה, או שהוא תינוק או שהוא שוטה. אז לכמה תפילות זקוקה הישועה שלך בכדי להגיע, אנחנו לא יודעים. וחיכיתי להשם, המסתיר פניו ביום ההוא, וציפיתי לו. אנחנו ממתינים, מחכים, מצפים, מייחלים, ויודעים שכל תפילה מקרבת את הגאולה. גם אם התפילה לא תלך לבקשה האישית שלך, היא תלך לדברים אחרים שאתה היית צריך, ואפילו לא הבנת עד כמה זה היה חשוב. אתה יכול להגיע לשמיים ולומר, ריבונו של עולם, התחננתי לרכב חדש, למה לא קיבלתי? ואומר לך, ריבונו של עולם, לקחתי את התפילות שלך לגבי הרכב והשקעתי בגידול הממאיר שהיה לאחד מבני המשפחה, וברוך השם הגידול הוסר לחלוטין, בלי כימותרפיה, בלי הקרנות וללא ניתוח. מה היה עדיף? מה היה שווה יותר? ברור שתסכים עם הקדוש ברוך הוא. תסמוך עליו שהוא יודע מה שהוא עושה. אבל תפילות ממשיכים כל הזמן. פרקי תהילים כל הזמן. דיבורים עם השם גם תוך כדי נהיגה, תוך כדי הליכה, תוך כדי בישול. ריבונו של עולם, אני אוהב אותך. אני אבקש ומתחנן בפניך, מלא משאלותינו לטובה לעבודתך ולראותיך. בהצלחה רבה לכולנו, ופתח גדול לקיבול תפילות, וברוכים תהיו.